אריה, תקשיב, אנחנו נמצאים אצלך עכשיו בבית בסרטוגה. אתה יודע שאני באתי לביקור פה, אבל אמרתי אני חייב לעבור, מאחר ושוחחנו היום בטלפון רק כדי לראות גם בעצמי. תקשיב, יש לך בית מדהים, קנייה מצוינת. אנחנו מראים לך את הבית עכשיו לפני שיפוץ, כך שתבין עד כמה הבית הזה שמור על ידי הדיירים הקודמים שלו, ואחרי שיפוץ הוא ייראה פשוט מדהים. ערן, בוא תראה לו את החדרי שינה. אני אחריך. פה. בואו תראו את החדרי שינה, חדרי שינה מאוד גדולים, ויש פה גם סוויטה שמובילה לאמבטיה והשירותים שמחוברים לחדר שינה. חדרים מאוד מאוד יפים. אמבטיה יפה. בית פשוט יפה. זה חדר הילדים. כל המנורות במקום, הוונטילטורים, הכל ממש ממש יפה. ואחרי שיפוץ הוא יראה בכלל מדהים. כן, וזה עוד לפני שיפוץ כל החדרים. אני מצלם את זה רק במקרה הרי שלא תבוא, אם תחליט לבוא, וולקאם, אתה תראה ממש מדהים. אבל אם לא הספקת לבוא או לא הצלחת לבוא, אז ככה שגם תראה, בוא תראה גם את המטבח, יש מכשירי חשמל חדשים לגמרי. כן, צילמתי את המטבח, כן. צילמת אותם? אני אקח אותו רגע החוצה לחנייה. יחידת מיזוג אוויר, הכל יש בבית הזה. פשוט בית יפה. כן, אפילו יחידת מיזוג אוויר יש פה. ממש יפה. יאללה, נסיים פה. תראה גם את השכונה, תסתכל ככה. כן, רחוב מקסים. רחוב ממש מדהים והעיר פנטסטית. עשית קנייה מצוינת. מזל טוב.